חזרנו, תודה רבה שאתם איתנו ממשיכים uh, להתבונן צפונה בבוקר, ומצטרף אלינו ז'אק נריה, שמכיר היטב את לבנון. ואני טוב. רוצה טוב. לשאול אותך, אחרי שחיסלנו את נסראללה, וכבר עברו uh, כמה שבועות מאז, וחיסלנו את כל הצמרת של חיזבאללה, וגם עברו חודשים מאז, מי מנהל כרגע את העניינים? מי ממשיך להורות על השיגורים? אז מה שקורה הוא כזה דבר. יש כרגע הנהגה קולקטיבית של, של חיזבאללה, שמעליה ממונה קצין איראני. שמונה על ידי טהרן במיוחד כדי לפקח על הארגון ולשמור עליו. ולמעשה המהלך האיראני, לא רק שהוא הציל את, את חיזבאללה, אלא שהוא בעצם, בעצם גרם לקרע במערכת הפוליטית הלבנונית. בזה היא הייתה אמורה להתכנס לצורך בחירת נשיא, ואז בא ביקורו של שר החוץ האיראני, שאמר להם במפורש, אין בחירות לנשיאות בלבנון לפני סיום המלחמה. ואז עכשיו כולם מת, מתברברים, מי כן, מי לא, ויש התקפות על חיזבאללה, וחיזבאללה מגיב. וכרגע שאלת מי, מי, מי מנהל, לאט לאט מסתמן שיש יורש, והיורש קוראים לו אברהים אל אמין א-סייד, שהוא בעצם ראש הוועדה המדינית של, של חיזבאללה, פחות או יותר בן 69. הוא מחזיק ביפר? אני לא יודע, אבל אולי יש לו ווקי-טוקי. <laughs> <laughs> אבל תשמע, מה, ש, מה שברור שזה על זה כרגע מדובר, יכול להיות שזה ייקח זמן, כי בסופו של דבר, אם הם בוחרים מישהו שהוא בן 69, ולזכור שחסן נסראללה כשהוא קיבל את חז... חיזבאללה היה בן 32, אז הבחירה מאוד קשה מבחינת האיראנים, מה כן, לה... האם ללכת על דור צעיר, או ללכת על הדור היותר של המייסדים. זה המצב כרגע. עכשיו, בפועל, מה שקרה הוא דומה מאוד למה שקרה ב-2006. ב-2006 חיזבאללה היה על סף תבוסה. ואז קרה מקרה שהייתה התקפה ישראלית שנכשלה, והם קראו לזה התערבות אלוהית. וההתערבות האלוהית כרגע מת, מת, מתגשמת במה? בהתקפה הזאת על בנימינה. ואתה רואה מאז התאוששות של חיזבאללה, מה שנקרא עידוד מדהים. וזו בדיוק השאלה, האם בשלב הזה, זה השלב שבו אנחנו צריכים להכות לקוט... הכי... חזק ואז אני מגיע לנקודה האיומה שקרתה, שאנחנו מאז יום חמישי לא תוקפים בביירות. זה דבר נוראי. שאם אנחנו רוצים למוטט את חיזבאללה ולהחליש אותו כדי לאפשר את המהלך המדיני, אין ברירה אלא לתקוף אותו במעוזו, לתקוף את התשתיות שם, לתקוף את הבנקים שלו, לתקוף את הסופרמרקטים שלו, לתקוף את כל המערכת שנמצאת בביירות, וכמובן בבעלבק ובהר.